הבא אני הולכת להראות כיצד בנוי חיתול של צ'ארלי בננה. אז נתחיל מזה שחיתולי צ'ארלי בננה הם חיתולי one size, המתאימים מלידה עד גמילה. בעזרת גומי הנמצא באזור הירך, אנחנו מכוונים את המידה בחיתול, כך שהיא תתאים בצורה מושלמת לגוף התינוק. הבד הנוגע בעור התינוק הוא מיקרופליז. בד רך, נעים ונושם, המעניק תחושת יובש לתינוק. זאת אומרת ש2-3 דקות אחרי שהילד עושה פיפי, הפיפי מחלחל לתוך רפידות הספיגה, והבד שנוגע בעור נשאר יבש. הבד החיצוני של החיתול נקרא פול, בד שהוא עמיד לנוזלים אך אינו אטום לאוויר, דבר המאפשר את תברור ישבן התינוק במהלך כל זמן ההחתלה. דבר זה מוריד משמעותית תופעה של תפרחות חיתולים והדמומיות על ישבן התינוק. כל חיתול של צ'ארלי בננה מגיע עם 2 רפידות ספיגה, הנכנסות ונשלפות בצורה כזו מתוך החיתול. הרפידות עשויות מיקרופייבר, והן מגיעות במידה small ו-medium large. ההבדל ביניהן הוא רק באורך. ניתן להשתמש בכל רפידה בנפרד או בשתי הרפידות יחד. החיתול של צ'ארלי בננה נפתח ונסגר בעזרת מערכת תקתקים, המאפשרת התאמה מושלמת לגוף התינוק. השורה התחתונה מתאימה את המידה בירך, והשורה העליונה מתאימה את המידה במותן. על הכנפיים החיצוניות של החיתול נמצאים התקתקים שבעזרתם נסגור בצורה מושלמת את החיתול על התינוק. התקתק התחתון ייסגר על השורה התחתונה, והתקתקים העליונים ייסגרו על השורה העליונה. תוכלו לעקוב אחר סרטונים נוספים המסבירים בהרחבה על כל חלקיו השונים של החיתול והשימוש בו. נתראה בסרטון הבא.